ורבי היקר והחביב יורם. ילד היית ולמדת בלי דעת את ערך הלימוד. אתה גדלת והוספת בינה והנחה ידי ההשכלה מהי. הריך ההתרגים דאגים לך. הזדמנות נתנת בידך. צא ומד. רצון הלמדים בתוספת ההתמדה הם הישגים שאדם צעיר צריך להתברך בהם. וכשם תגיע למטרה, יגעת, מצאת, תאמין. ודה נכדי היקר, יש באדם רכש בתים הרבה, ופתע עלו באש. יש באדם צבר ממן רב, והפסידו בעסקי ביש וירד מנכסות. יש באדם שלח סחורתו בספינות והם טבעו בים. יש באדם אסף יהלומים והם נגנבו. אבל ההשכלה היא החוש היחיד אשר ישאר עמך תמיד, באשר תלך ובאשר תשא. איש לא יגנוב, באש לא יעלה, בים לא יטבע, הוא לא יעבוד באיש. לא יקחן ממך לעד ולעד יהיה שלך. פתגם לטיני מביע כל זה במשפט אחד. אומניה מיה מקום פורטו. את כל רוחשי אשא מרפשי. לפי התרגום של הסופר חנניה רחמן. אבל נכדי, טובה תורה עם דרך ארץ נימוסים ועדיבות. ואין הנימוס קליפה חיצונית בלבד, הוא הביטוי לתרבות פנימית, הוא מכתב המלצת הפתוח שהאדם נושא, או איננו נושא כל חייו. עשה טוב ושום מרע, היה אבי חיים הלוי ז"ל אומר, זה היסוד והבסיס של היחסים בין אדם וחברו. תמיד תהיה לך הרגשה טובה כשעשית טוב, ותמיד תהיה לך הרגשה רעה כשעשית רע. למד והשכל נכדי היקר, ומצא חן עושה הטוב בעיני אלוהים באדם. יהיה לבך פתוח לאהבת הבריות, לשמחה ולטוב לב. וליום הבר מצווה שלך הנני מאחלת שתאריך ימים, בריאות, עושר ושמחת הריך, ידידיך ולנחת רוח וספקה שלך. עלה והצלח. באהבה רבה, סבתך הדסה. נכדתי היקרה והחביבה תמר, מצאתי כי שמך תמר הוא בגימטריה חרוצה, אדיבה, חביבה, תהיה ברכה וחדווה. נוהגים להגיש לבר מצווה או לבת מצווה תשורה שעון. המנצל את זמנו בתבונה רוכש זהב. אם לא, מיד הרי להבה והרחבת ידיעתיו. ובקניין השכלה ומדע. לעומת זה, המבזבז את זמנו בלי להשתמש בו כראוי מבזבז את זהב. לא כן, נרדתי תמה, כי שמו בגימטריה כן היא, וזהב איננה מבזבזת. הנה חרוצה אחראית תלמדה הכי טובה בכיתתך, וכולם מתגאים בך. את מנצלת זמנך כדי ללמוד ולהתמיד בלימודים. ומנחה בזה יסוד לכל ימי חייך. תמשיכי בדרך זו וההצלחה מובטחת לך. את גם אדיבה. ידעת לכבד הורים ומורים ואת כל הגדול מבינך בשנים ובחכמה. אדיבות ונימוס הם הביטוי לתרבות מוסרית.
פנימית וגם מכתב המלצה פתוח. את גם חביבה, ויהי ליבך פתוח לשדר, לאהבת הבריות, לרצון טוב, לחיוך לבבי עוזר הפנים יפות. על כן יהיה ויהיה ברכה, פסוק בו ברך אדוני את אברהם אבינו, ברכה, חדווה ושמחה תשרה עלייך תמיד. יתר על כן נולד במזל טוב ובסימן טוב ביוד זיין אדר, ביוד זיין 17 ובגימטריה טוב. ביום הבא מצווה שלך, תמר יקירתי, הנני מאחלת לך בריאות, הצלחה ואושר רב. נערך שיזכו לרבות ממך הרבה הרבה נחת או אושר. יהי רצון שיקיימו בך כל היכולים וכל הפרחות.